יש לי טיפ ממש פשוט וקל לכם כשעובדים בארגון, אבל הוא ממש חשוב. לפעמים בטח שמתם לב, עובדים, עוזבים, או שאתם מפטרים אותם. השאלה מה קורה לתיבת הדואר האלקטרוני שלהם. הרבה פעמים העובד עוזב ובזה זה נגמר, אבל למעשה לקוחות לא יודעים שהוא עזב, מיילים ממשיכים להגיע אליו. אופציה אחת שהיא מאוד גרועה, הולך לעבוד במקום אחר שמתחרה בכם ועדיין מקבל את המיילים שלכם. אופציה שנייה שהיא לא פחות גרועה, המיילים לא מגיעים לאף מקום, אלא מגיעים אליו לתיבה. אופציה שלישית ממש גרועה, זה שפשוט המיילים חוזרים ואף אחד לא יודע מה קרה. האופציה הנכונה היא לדבר עם איש המחשוב שלכם וליצור נוהל שבכל פעם שעובד עוזב את הארגון שלכם, תיבת הדואר שהייתה של אותו עובד קודם לא תימחק, אלא מיד תנותב לעובד שאחראי כוח אדם ומרכז את כל המיילים והתכתובות שיגיעו לאותו עובד אף על פי שהוא עזב, וכך תוכלו לטפל באותה תנועה. טיפ חשוב אך מוזנח, ולכן החלטתי לחלוק אותו איתכם. רוצים עוד טיפים? חפשו ייעוץ עסקים שני יהודים בחנות האפליקציות. אוהב אתכם, ביי.